אז פה מיכל את יכולה לראות את הספייס קריאייטור, זה קמין שחוצץ בין חללים, מטבח, פינת אוכל. יופי, אבל תגידי, איפה הערובה? יש לנו מערכת מיוחדת שמאפשרת באמת את הערובות לשים מתחת לריצוף בשלב תכנון הבית ולייצר מראה מאוד מודרני ונקי ללא ערובות שחוצצות החלל. פה מיכל את יכולה לראות קמין עגול, מכל הפינות אפשר לראות אותו, מכל הפינות של החלל, מאוד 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 פופולרי במסעדות, בתי מלון. וכאן את רואה קמין חזיתי, שבאמת יש בו, הייחודיות בו היא הברנר המיוחד, שבו האש עוברת דרך הלוגים עצמם, פיתוח חדש שלנו, מאוד מאוד אותנטי, מאוד דומה למדורה. פה את יכולה לראות קמין RS שהצד הימני שלו פתוח, והגב שלו יש בו לוח של גרנית שמאפשר לשנות את כל הצבעוניות של תוך הקמין, ואפשר להמשיך עם אותו עיצוב גם על הקיר. אפשר לשים טלוויזיה מעל? כן, אפשר לשים גם טלוויזיה, גם יצירות אומנות, אין שום בעיה. אז פה מיכל את יכולה לראות קמין שפתוח משלושת הצדדים, מה שמאפשר לראות את האש מכל מקום בבית. נהדר, זה בדיוק מה שאני צריכה לבית שאני מתכננת.